הארון לא נסגר, הדלת חורקת, מגיע לארון שלך צירים חדשים. בואי תראי איך עושים את זה בקלות. קודם כל נפתח את הברגים של הצירים ונשחרר את הדלת ממקומה. לאחר מכן נוציא את הדלת ונפרק את הצירים הישנים ממקומם. ניקח את הציר שפירקנו לחנות הפרזול הקרובה ונבקש מהם ציר זהה בדיוק לציר שפירקנו, כך נדע בוודאות שאנחנו מרכיבים את אותו ציר. לאחר שפירקנו את הצירים נפרק גם את התושבות. חזרתי עם צירים חדשים, טרי, היום בבוקר הגיעה הסחורה. ניקח את הצירים ונרכיב אותם בחזרה למקומם בדיוק בסדר שפירקנו. לכל ציר שני ברגים נמקם אותו במדויק. לאחר שהרכבנו את שני הצירים, נרכיב את שתי התושבות. לשים לב שהתושבת בעלת הבורג, כאשר הבורג נכנס לחלק הפנימי של הארון. אחרי שהתושבות במקום, אנחנו צריכים להכניס את הצירים לתוך התושבות. חשוב לוודא שהצירים, עוד לפני שהידקנו את הבורג, יתהדקו אל התושבות. ועכשיו מה שנשאר לנו הוא לסגור את בורג ההידוק. אחרי שסיימנו להרכיב את הדלת, נבדוק קודם כל שהיא נעה בצורה חופשית ונסגרת כמו שצריך. במידה והדלת לא נסגרת, נשתמש בברגי הכוונון. כרגע הדלת התרחקה, וכרגע הדלת מתקרבת. זהו, סיימנו. צביקה דנציגר, האיש שנולד עם הברגה ביד.